זה כי... אולי השנה אפולה תחזור, יש עוד מהפלייאוף גם בלאומית שמתחיל. אבל עשו פה מפעל יפה, ועל רקע השקיעה של מכבי חיפה זה עוד יותר מלבב. יוצאים לדרך, ברומם המשחק מכריע, על המקום, בבית העליון, דיקי מצד אחד, סוארס בצד השני, הפועל חיפה, מארחת את נס ציונה, כדור ראשון באוויר, ארז גוריון מקפיץ אותו, והוא בידיים של טלדן, נותן אותו לדיאנטה גארט, עכשיו ברטלי, לגולן גוט, גוט מול הלחץ של ורגס, והנה ורגס חוטף לו את הכדור, ויש עבירה של גוט, עבירה רגילה עדיין, אומר ארז גוריון, יכול להיות שבשלב יותר מאוחר במשחק זה כבר היה מקבל שדרוג לבלתי ספורטיבי. ונצואלני. נגד אורוגוואי, נגד אורוגוואי. כן, זה... הנה עכשיו ורגס. קבל את החסימה מדיקי. סקוטי ג'יימס. על דן. ג'יימס בתוך הצבע. סוחט עבירה מדן, ומעניין מה עשה המשחק הזה לסקוטי ג'יימס שהגיע כהבטחה, התחיל את העונה מצוין גם בהכנה, אבל לא הצליח ממש להיכנס לתוך העונה הזו, בטח בהתחילת אחוזי הקליעה שלו, פתאום נגד הפועל באר שבע, הכל להתחבר. ובייחוד שאניס הגיע וגרם לו לשבת בחוץ, ופתאום אני לא יודע אם אניס פצוע כמו שטוענים בקרסול, במשחק נגד הפועל תל אביב, או לא, אני מרגיש יותר בטוח איתו. רץ כל השנה, מכיר את הליגה, החברים מכירים אותו, אז אלעד חסין הריץ לו עכשיו אי פיק אנד רול עם בייסליין סקרין, חסימה נמוך לגבוה, לבודד אותו על טל דן בלואו פוסט. אחת משתיים לג'יימס, כדור חוזר בעיניים של גולן גוט, נותן אותו לברטלי. ברטלי קלה 25 נקודות בניצחון מול הפועל חיפה בסיבוב הראשון. הכדור שוב אצלו, לוקח את החדירה, ברטלי נעצר, מוציא לסוארס. סוארס קלה השלשות הטוב ביותר בליגה. 59% לפני המשחק הזה. ירד מ-60 בעקבות המשחק. כל משחק שאומרים שהוא מעל 60, הוא לא קולע. זה יתרון שהוא, אתה יודע מה? זה יתרון להגנה שהוא מסג בחוץ. בואו נגיד ככה. באתי עכשיו, מחפש את גוט, יוצא לסוארס. מסירה לא טובה, עוד חטיפה של ורגס, דבר השנייה שלו, וורגס לוקח את זה לסל, ומחתיר את עליה. אבל אם יש שחקן שאתה רוצה בצד שלך במשחקים כאלה, גרגור ורגס הוא אחד מהשמות הבולטים. כן, וכשמדברים על העונה הזו של הפועל חיפה, אז אתה יודע, היו הרבה... עוד ניסיון של סוארס, גם הוא בחוץ. זה 55 כבר, כן? היו הרבה סימני שאלה על העונה של הפועל חיפה, ואחד הסיפורים היה ורגס. הוא רגיל לסגנון משחק מסוים. זה לא מה שהפועל חיפה, זה לא מה שאלת חסין מאמין, זה לא מה שהם שיחקו עם קיינן אבנס, אבל ככל שהעונה, איך אומרים, התקדמה, ראו את האיכויות שלו, והוא השתלט על העמדה, והצליח להביא את חיפה לאנשי. מחפשים פה עדיין סל שדה ראשון, אולי דרך סקוטי ג'יימס, מחטי ודיקי עם התיקון. טורף את הטבעת, ג'יימס דיקי. מעלה את הפועל חיפה ל-3-0 כאן. עכשיו גארט. פנימה לסוארס, עוד מסירה לטל דן, זה בורח לו מהידיים, איבוד כדור שלישי לקבוצה שמאבדת הכי מעט כדורים בליגה, 3 איבודים בדקה ו-36 שניות. קודם כל בוא נראה מה סיפורו של גארט. גארט נפצע בשבוע שעבר נגד גלבוע, לא שיחק כל המחצית השנייה, נכון שהתחליף שלו מצוין זה נמרוד טישמן, אתה יודע, אנחנו לא יודעים כמה הוא יתאמן, אף אחד לא מגלה לנו, לא מספרים, כן יתאמן, לא פצוע, כן פצוע. נתן הפועל חיפה עם פתיחה טובה, קדימה עליה נמסל מחצי מרחק, נותן לה 5-0. עכשיו ברטלי. סוארס. אפילו לא מסתכל על הסל עכשיו. הדרה של סמכון. ניסיון לשבור את החסימה. תראה, הקו הזה של ורגס וקדים אלן אמור לייצר הגנה. דיברנו על זה ב-day one, כי קדים אלן בא עם רקורד הגנתי. לעצור את נס-ציונה, אתה חייב לעצור את ברטלי וגארט. נכון, שגולן גוט הוא האקס פקטור, שהוא טוב בצלע, הוא הצלע השלישית, אז הם יכולים לעשות הצגות. טל דן עם החסימה שם נחסם על ידי דיקי. דן מנסה לצאת עם נקודות ויוצא עם עוד איבוד כדור. אנחנו רושמים כבר 4 עיבודים לחובתה של נס ציונה, ודיקי עם שתי עצירות במהלך האחרון, פעם אחת חסימה, פעם אחת מוביל לצעדים הללו של דן. הנה ורגס,
תן לסמכון. קדימה אלן. דיקי עם החסימה. אלן, 8 שניות על שון הזריקות, 2 קופצים עליו, הוא עושה קרוסובר והוא מוציא לסקוטי ג'יימס, פנוי לגמרי. הוא הולך החוצה, אבל גארט לא מספיק מהיר. ג'יימס, כן, תראו את ה-U-Step של סקוטי ג'יימס בדרך ל-7-0, ואתה, ארז, מביט כל הזמן לכיוונו של ליאור לובין, אתה מחפש את פסק הזמן. כן, לא, פסק זמן או חילוף של שחקן, יש כמה דרכים לעצור. מסינה לוקח ב-4-0, ראינו את זה ביורוליג. גם ב-6, מכבי זוכים את זה בפראג שם, כן? אבל יש לנו גם מאמינים שסומכים על הקבוצה שיודעת לצאת מריצה של היריבה, מפתיחה לא טובה. הנה גארט. ורגס יורד נמוך, צמוד אליו. ננסה גארט לעבור אותו פעם אחת, פעם שנייה, זה הולך לדן, סוף שעון, והנה סוארז עם שתי הנקודות הראשונות של נס ציונה. כן, פיק אנד רול, עוד איזה שחקן ששובר את העזרה, טל דן שאיבד מקודם את הכדור, נתן עכשיו כדור מצוין. ג'יימס החתים מקודם שלושה, עדיף לוותר לטובת קדימה עליהם, וכמעט עוד כדור חוזר בהתקפה, טל דן שולח את זה לא טוב, וורגס עם חטיפה שלישית, 3-2 במעבר, זה סקוטי ג'יימס, חזק מדי. המון התלהבות בצד של הפועל חיפה, אולי אפילו קצת יותר מדי. ברטלי מוציא עבירה מקדימה עליהם, זו עבירה שנייה שלו. הכתיעו שני לאפים כבר הפועל חיפה, פאול מיותר מבחינת קדים אלן. שתי זריקות עכשיו לפרנק ברטלי. שחקן של 77% מקו העונשין. ברטלי קולע קצת יותר מ-17 נקודות וחצי בממוצע העונה. הנה הנקודה הראשונה שלו כאן הערב ברוממה. שתיים משתיים, נס ציונה עם 4 נקודות רצופות, מצמקת כאן ל-7-4. עכשיו אלה נשאר על המגרש עם שתי העבירות שלו. סמכון. נגיע לוורגס. 8 שניות להתקפה הזו של הפועל חיפה. ג'יימס, סמכון, זריקה ראשונה, מחצי מרחק, רק רשת. עכשיו גארט עם דן סוארס עם האנדוף שם, מוותר עליו, בסוף נותן את הכדור לטל דן. עכשיו מסירה יפה, עוד אסיס של טל דן, נוע בלי כדור של גולן גוט, מוריד את זה ל-9-6. ספנסר וייס תכף ייכנס, בינתיים ורגס עוצר לשלשה ומחטיא. ריבאונד אצל דן וברטלי. סוארס מנסה מתחת לסל לתפוס עמדה, מקבל את זה על דיקי, סוארס נלחם, סוארס עובד יפה בפוסט-אפ, מוציא עבירה מג'יימס דיקי, תראה, סוארס לא שחקן צבע, זה לא האזור הכי נוח שלו, ראית גם עכשיו בטכניקה שלו, אבל אתה יודע, נגיד, שבוע שעבר משחקו נגד גלבוע, ובמשחק הראשון נגד גלבוע הוא קלע 33 נקודות, שאלנו את גיא קפלן לפני המשחק, איך זה? הוא אומר, תשמע, אופנסיב ריבאונד, נוכחות טובה, עוד מסירה כי הגרדים מושכים אש, אבל אני חושב שהליקויים שלו זה הגנה. שחקן שפחות שומר, וזו אחת הבעיות של נס ציונה העונה. הפועל חיפה מעבר לתחום העבירות בשלב מוקדם, קבוצה שמבצעת הכי הרבה עבירות בליגת העל, יותר מ-24 בממוצע. אני, השופט שהם לא רוצים שיהיה כאן, לא כאן. וזה בסדר גמור. אני בעד פיזיות ואגרסיביות. ג'יימס בפינה הולך על דן עם הסבסוב, מוציא החוץ לסמכון, מסירה טאצ'פס לווייס, וספנסר וייס שתיים קלות. הציפיות מספנסר וייס גבוהות, לא תמיד נותן אותם, אבל יש איזו תחושה בתקופה האחרונה, אולי גם כמה משחקים שעמית סמכון נהדר, שהוא יותר בעניינים. גארט לתוך הצבע מנסה לגלגל את זה, דיקי על הריבאונד שולח לוורגס. הפועל חיפה מנסה לצאת מהר קדימה, ורגס מוציא לסמכון, סמכון בין הרגליים פעם אחת, גולן גוט מתייצב יפה, לא נותן לו להרים זריקה, זה מגיע לדיקי,
יכול להיות שאפילו הייתה כאן עבירה יחד עם שתי הנקודות הללו של ג'יימס דיקי. יופי של מהלך של עמית שמחון, הוא כל כך מסוכן בכלייה, מצליח לשים את הכדור פעם פעמיים על הרצפה עם איזה פיק אנד רול קטן. דן עכשיו מחפש את ברטלי וחוזר לדן, והנה דן עם הזריקה שעשתה לו את הקריירה למעשה. וטל דן עם שתי נקודות, ארבעה ריבאונדים, שלושה אסיסטים וגם שלושה עיבודי כדור, אבל הוא כאן. עכשיו שמחון, שלושה ראשונה, פנימה. חסימה אחת, יוצא מחסימה מצוין. ראינו שם ככה את ליאור קררה מוקפץ מהספסל, אולי בדיוק של המשימה הזו לעצור את עמית שמחון, והנה דן עם הפלוטר, זה קצת חזק מדי במקרה הזה. ורגס תוקף, ורגס מוציא, וייס, שמחון, שלושה שנייה, בום! והנה מגיע פסק הזמן, כי עמית שמחון חם עם 8 נקודות, 19-10, זה היתרון של הפועל חיפה. איזה פאסבריק, איזה פאסבריק, ורגס נותן ל... לספנסר וייס, אקסטרה פס לפינה, קודם כל הנה היציאה מהחסימה פעם ראשונה, שם את המגן על החסימה, לא מטפל נכון בחסימה גולן גוט, התחושה שלי ש... והנה פה האקסטרה פס, התחושה שלי ש... קררה יחליף את גולן גוט, ולא את טל דן. תכף נוכל לראות גם את וויל ריימן, שתכף ייכנס בצד של הפועל חיפה, אולי במקומו של סקוטי ג'יימס, תכף נראה לאיזה... אופרציה, מתכוון ללכת אלעד חסין כאן, אבל הפתיחה טובה, פתיחה אקטיבית, ומשהו שכן אנחנו יודעים על נס ציונה, זה שיש משחקים שאם זה לא עובד טוב מההתחלה, הם לא מצליחים להתניע. ואתה רואה את זה, הערב עוד הם הצליחו לחזור, אבל שוב הנה הפועל חיפה ביתרון, אם זה יתחיל משחק של מרדף כאן, אני לא בטוח שזה טוב לנס ציונה, לא העונה לפחות. כן. אתה יודע, מה אנחנו לוקחים? את השני משחקים נגד הגדולות, מכבי וירושלים בשבועיים האחרונים. היו קצת חזרות נגד הפועל ירושלים. פתחו טוב, ירושלים עשו את הריצות שלהם. אז עכשיו, מה החילוף? מעבירים את סקוטי ג'יימס לעמדה מספר 5. ו... טל דן. כרגע מוחליף את טל דן, הולך לעמדה מספר 4. אז שתי הקבוצות יורדות נמוך כרגע. בוא נראה אם הפועל חיפה אולי עכשיו הולכת לאזורית, ככה זה נראה. 1-1-3, אחרי המסירה, אתה תראה את ורגס קופץ, ועכשיו עוברים לאישית. גוט, לגארט. ננסה להכניס את זה פנימה לסוארס. עבירה של ספנסר וייס. ויש כבר זריקות. בוא נראה. האם סוארס הפיל אותו עם הרגל? לא יודע, אני לא רואה... ספנסר וייס עשה עבירה? זה גם מה שהוא שואל. סוארס על הקו, כדור ראשון שלו טוב. שחקן של 87% מקו העונשין הברזילאי. 3-3 הערב. היו תלונות על שיבוץ השופטים במשחק הזה? גם הזה? כן, כן, נס ציונה התלוננו ששניים מתוך שלושת השופטים שפטו להם במשחק המפורסם שהם היו בליגה השנייה וכמעט הדיחו את מכבי תל אביב. הוציאו משהו בפתקים, במשחק מההיסטוריה. במשחק עבירת התוקף? מה זה? במשחק עבירת התוקף? שמה בדיוק, אז הוציאו משהו, אז... אז הלכנו אחורה מאוד. אחורה מאוד. אם ככה לא יישארו שופטים בכלל. כן. ורגס, אל סוארס, נחסם. וסקוטי ג'יימס עם האקטיביות, עם ריבאונד ההתקפה הזה. הפועל חיפה כבר על 21 נקודות בשבע דקות, קצב כליה גבוה להפועל חיפה. שבאזורית. ברטלי. ברטלי תולש, עובר את ספנסר וייס, מגיע לתוך הסל, בקלות. סל סדר ראשון של ברטלי, מוריד את הפיגור ל-7. ריימן. עכשיו ספנסר וייס. חוזר החוצה לשמחון. עבירת תוקף של סקוטי ג'יימס, בחסימה. עבירה ראשונה שלו. עכשיו טישמן מחליף את גארט. דעתך על גארט בדקות הראשונות? לא כמו שרקד בשבועיים האחרונים. ראינו אותו בירושלים באמת בריקוד, ריקוד ממלכתי. נראה קצת מושך רגל, או לפחות לא ההליכה שלו, לא כמו שאנחנו רגילים לראות אותה. אבל הוא כאן, ונס ציונה תצטרך אותו בהמשך הערב. ברטלי, חותך בין שניים, מאבד את זה. סקוטי ג'יימס, אל סוארס, וסל ועבירה.
חיכה למגע סקוטי ג'יימס. אקטיבי מאוד סקוטי ג'יימס, אבל הסיפור זה ורגס. הוא פותח על גארט, ושקדים אלן בחוץ. ועכשיו גארט יוצא החוצה, אז הוא אוסף את ברקלי. ברקלי זה מכונת כליה, הוא לא יציב כל כך. אני אזכיר לך, הוא לא פתח את העונה פה, ואז הוא הגיע, אתה זוכר, דרך בקנברס. חיזוק ליורופקאפ. כן, ליורופקאפ, ובהתחלה הוא היה מרשים מאוד, הם נתנו מספרים הוא וגארט. אחר כך הייתה איזו נסיגה בשבועות האחרונים. רואים שהוא חוזר לעצמו, שחקן שתלוי בעצמו, יכול לייצר לעצמו, מרים כליה, עם מגן, בלי מגן. סקוטי ג'יימס בינתיים עם 8 נקודות, שליש מהנקודות של הפועל חיפה שייכות לו, עוד שליש לעמית שמחון. תשמן, נחסם על ידי סקוטי ג'יימס. ורגה שולח קדימה את ספנסר וייס, שמחון עם עקיפה כמו בכדורגל, מקבל את זה עכשיו. ריימן, יש לו יתרון על טישמן, לוקח אותו לתוך הצבע, מוציא לג'יימס פנוי, חזק מדי, עוד כדור חוזר, מגיע לשמחון, רוצה שלושה שלישית? כמעט. חמישה עכשיו מול 4, כתומים, וזה מסתיים בשתי נקודות של קריירה. טישמן מנהל את המשחק בשקט, מאוד מנוסה, לא נלחץ, היה בהרבה סרטים כבר. היתרון של הפועל חיפה יורד ל8, דקה ורבע לסיום הרבע הראשון. ורגס. שוב הולכים לג'יימס, עבירה מאחור של טישמן, עבירה האחרונה שהייתה לתת. עוד חילוף עכשיו אצל נס ציונה, שיטו ייכנס. הפורוורד הקנדי, פורוורד סנטר בקבוצה הזו, מחליף את סוארס. בצד השני, ג'יימס דיקי על המגרש. נותן את המנוחה לסקוטי ג'יימס, ראוי לה, 8 נקודות ו3 כדורים חוזרים לג'יימס. שמחון, תלו וייס, דיקי עומד שם בחסימה, שוב שמחון, מוותר על הזריקה, מוריד את זה לדיקי, ואסיסט שני כבר של שמחון לדיקי. שמע, עמית שמחון מצוין, אבל השילוב שלו וספנסר וייס, הפרגון, החדירה, המציאה של אחד שני, הנה הסבלנות, אופ, מסירת רצפה שם. 7 אסיסטים להפועל חיפה מול איבוד כדור אחד בלבד, בצד השני 5 אסיסטים על 6 איבודים. עכשיו דיקי משלים מהלך של 3, גם דיקי עם רבע ראשון טוב של 7 נקודות. הפועל חיפה שוב חוזרת ליתרון דו ספרתי. גם דיקי לא פתח את העונה, אתה זוכר שהוא הצטרף, הוא הכניס מימד של אנרגיות קודם כל, ואטלטיות, מקבוצה שהביגמנים שלה היו קצת כבדים. אתה זוכר, היה תומסון ו... ברטלי, מנסה לתקוף את ורגס. אולי נקודות מגולן גוט? לא. ריבאונד אצל דיקי. ראשון שם לפני שיטו, ושוב ורגס. מפעיל מנועים. שולח כדור חזק לצד השני, ספנסר וייס. דיקי. ורגס עובר את טישמן, מגיע לתוך הצבע, מוריד את זה לדיקי, מחטיא פעם אחת, לוקח את הריבאונד של עצמו, יש עבירה עוד לפני הזריקה של שיטו, אבל בכל מקרה, נס ציונה גם כן מעבר לתחום העבירות. ושיטו עם 2 עבירות תוך דקה. ביאן תגארט יחזור עכשיו. ניתן מנוחה ראשונה לגוט, גוט עם 2 נקודות ברבע הראשון. גם בצד השני אופק אביטל מחליף את ורגס. רבע טוב של גרגורי ורגס, בלי לקלוע, הוא לא צריך לקלוע. נוכחות, הגנה, קצב. דיקי עם הנקודה השמינית שלו, עובר את הממוצע העונתי שלו, והרבע הראשון עוד לא הסתיים. שתיים משתיים לדיקי, שחקן של 56% מקו העונשין בדרך כלל, הערב על 3 מ-3, והפועל חיפה פותחת פער של 13 נקודות, 2 שניות בערך בין השעונים. טישמן עכשיו לקררה, ברטלי,
שיטו מגיע לחסימה, יש את 5 שניות לכתומין לעשות כאן נקודות, ברקלי נכנס בין 3 לבנים, שיטו לוקח את זה, מוציא החוצה לגארד בסוף שעון, והחוץ, והרבע הזה מסתיים, רבע מצוין של הפועל חיפה, בא להראות נוכחות מהפתיחה. אנרגיות. דרם ריימן? כן, גם ליאור חושר, הוא לא מקבל בינתיים מגולן גוט את התפוקה, אז הוא מנסה עם יותר יוצרים לכאורה. שבת דיקי, פצב אייס, דיקי מנסה לתפוס שם את גארד, ריימן, על קררה, ספנסר וייס, 6 שניות על שון הזריקות, הכדור הזה בחוץ ונופל לידיים של ברקלי, שבת גארד. גארד מול אופק אביטל, שיטו מגיע לחסימה, שיטו מתגלגל פנימה, קררה, לוקח את זה לתוך הסל, קררה קצת קצר. להתקפה יפה, אני אוהב את זה. שיש פיק אנד רול בצד של השניים, העליון חותך לתוך הצבע, לוקח את העזרות. אחר וכן בצד השני, העיבוד הזה של ורגס, עיבוד ראשון שלו. תשמן. הנה ברטלי. ברטלי על ריימן, ייקח את זה לתוך הסל. יוריד לשיטו, ושיטו קצת חזק, כדור חוזר, לא אצלו, כן אצל גארט, מוציא לברקלי, אולי זה יכניס אותו למשחק, גם לא, ובסוף הריבון כן של הפועל חיפה. שמת לב, גם דיקי וגם ספנסר וייל, שניהם התנפלו על הכדור, ללמדך כמה אנשים רוצים לגמור את המשחק הזה, לטרוף את זה, רוצים להיות בשישייה הראשונה. דיקי מסתובב, ברקלי ממתין לו, וזה עולה לדיקי בעבירה, שנייה. ממתין לו גם ממתין לו, סוגרים לך את האמצע, מסובבים אותך לקו הבסיס, הנה נראה את זה, אופ, טישמן סובב אותו לקו הבסיס, בא ברקלי. עכשיו סקוטי ג'יימס יחזור במקומו של דיקי, דיקי מועד לבעיית עבירות, שלישי בליגה בעבירות מוצע למשחק, גם השניים הראשונים נמצאים כאן, טיב סוארז מצד אחד, ורגס בצד השני. עדיין ללא נקודות ברבע השני, לא להפועל חיפה, לא לנס-ציונה, טישמן. איך ורגס מונע את הכדור מגארט? שיטו, טישמן, מחזיר לשיטו, ברקלי מנסה להשתחרר, עם הסטפבק הזה, וספנסר וייס עומד יפה שם, לא מוריד את הידיים, לא קופץ עם הגוף. דווקא ברקלי הוא זה שקפץ בצילינדר שלו, חיפש למשוך את העבירה, טוב שלא נשריקה שריקה. ריימן תחת הדאבל אפ, אבל עוד לפני שטישמן מגיע, גארט עושה עבירה. יאנטה גארט עד כה, 0 נקודות ב-10 דקות עם 0 מ-2 מהשדה. ריימן מסתובב, הקררה מנסה לקחת אותו לתוך הצבע, מגיע פנימה, ריימן עם הלוח, יופי של מהלך, נקודות ראשונות שלו, מראה לנו הרבה יכולות גם בפנים, גם בחוץ, שחקן מיוחד. לפתוח סוגריים או לפתוח גרשיים, גניבה, אחת מגניבות השנה. אוקיי, קררה, הכדור הזה מקפץ לו החוצה, ושוב נס-ציונה כמו ברבע הראשון, פתח את הרבע השני בלי נקודות. ורגס מוציא לג'יימס, אולי עכשיו סקוטי ג'יימס, אין אנד אאוט, ריבאונד, ורגס מסתובב, מחטיא, כמעט לוקח את הכדור פעם נוספת. טישמן שולח לברטלי, אולי נקודות קלות במעבר, שיטו על גבול הצעדים. גארט אומר לשיטו, לך, אני לוקח אותו לבד. מחטיא את זה, ריבאונד של עצמו, עוד החטאה, שיטו עם הטיפ, נקודות ראשונות של נס-ציונה ברבע השני מורידות פה ל-13. אולי הבשורה הטובה מבחינת נס-ציונה שגארט רוצה להיכנס לעניינים, מצליח, לא רוצה, זאת אומרת מצליח. הנה ריימן, אופק אביטל, זריקה ראשונה, חזקה. תשמן יוצא קדימה, אבל כבר 4 שחקנים של הפועל חיפה ניצבים מולו. תקשיב, אלעד חסין צעק לו יוז, אני חושב שזה לא חכם יוז עכשיו, כי אתה רוצה את ורגס, אתה לא רוצה לסבך אותו, אתה תצטרך אותו אחר כך אם תהיה את הריצה של נס-ציונה, אבל בוא נראה.
השיטה הראשונה של ורגס. עמית שמחון עכשיו יחזור. יחליף את ריימן. לא? כן? כן. את ריימן. למה הוא הולך נמוך, מעניין? אולי הוא רוצה לתת לריימן שלוש דקות ואז להכניס אותו במקום סקוטי ג'יימס, כי יש לו את דיקי עם עבירות. זאת אומרת שנסטרנקו גם היום לא קשיר? כן, נסטרנקו לא נכנס עד עכשיו. שיטו, עוד שתיים. ארבע נקודות רצופות לסימי שיטו. היתרון יורד ל-11 ויש פסק זמן של אלעד חסין. עכשיו דיברת על נסטרנקו בזמן שאנחנו רואים שוב את המהלך האחרון. אז הוא היה בחימום, התחמם, אבל עלה האחרון. עשה עוד איזושהי בדיקה, עוד חימומון, עוד... לא בטוח שיכול, ובסוף, למרות שזה חשוב המשחק הזה, צריך להסתכל על זה שהעונה ממשיכה. אז אם יש פציעה פה, וצריך מנוחה, צריך מנוחה, מה לעשות? אני חושב שגם נסטרנקו שחקן שהוכיח לנו בשנים האחרונות, לב גדול, אם הוא יכול לשחק, אז אין צל שספק שהוא היה על המגרש. עם הרבע הזה, רבע דל בנקודות, 4-2 מזכותה של נס ציונה על הפועל חיפה, אבל היתרון... שזולג לו מהרבע הראשון, 31-20, ואנחנו עם 6-29 לסיום הרבע הזה. השופטים מבקשים משתי הקבוצות לחזור. יוסיונה חוזרת עם גולן גוט במקומו של טישמן, יחד עם ברטלי גארט שיטו וסוארס. צד השני, קדים אלן, על שתי עבירותיו חוזר לצידו של ורגס עם ספנסר וייס, עם סימכון ועם סקוטי ג'יימס. אתה חושב שנס ציונה יכולה לנצל את יתרון הגובה שלה כשאין פה... זו קבוצה שיכולה לעשות את זה בכלל? לא יודע, ראינו בימים האחרונים שהסמול בול זה הפך להיות הטרנד של סוף מרץ. כן, וכנראה גם של... כן, גם מחר אנחנו נראה את הסמול בול של הפועל חולון, באופן מפתיע, נגד קבוצה כן עם סייז, כמו הפועל ירושלים. אתה תהיה שם מחר, מקרוב תראה את זה. איזה כדור של ורגס! וקדימה אלן, בורח מאחורי ההגנה, מניח עוד שתיים. ומה שמעניין הוא, שים לב, עמית שמחון שומר את סוארז, בצד שני זה שיטו שומר אותו. ברטלי, גוט, לשלשה, זה נכנס. סוף סוף נס ציונה שלשה ראשונה במשחק מהידיים של מי שאמור לקלוע את השלשות. וזו הבשורה מבחינת נס ציונה, כי הוא האקס פקטור. ברטלי, גארט, יותר טוב, פצוע, בסופו של דבר מאוד דומיננטי, הכדור אצלו, גולן גוטוב, זה נותן משהו לנס ציונה. ואגת עכשיו ננסה לעבור את סוארז, מעדיף לעצור עם הלוח, יש לו נקודות ראשונות. גארט, תנגות, שיטו, תוך הצבע, שיטו, עוד כדור חוזר בהתקפה, הפעם של ברטלי, וליאו ליובין רותח שם על זה ששיטו פעם שלישית לא מקבל עבירה. שיטו קודם כל אקטיבי מאוד. עכשיו וייס, הסירה שלו, הולכת לאיבוד, לא ראינו הרבה איבודי כדור ברבע הראשון מהפועל חיפה, אנחנו רואים כבר שלושה ברבע השני. עכשיו וייס יורד וריימן חוזר. אלעד חסין מבין שהוא לא יכול לשחק סמול בול כי שיטו הולך על הקרשים, חייב קצת גודל, חייב קצת נפח. וגם מעניין, עמית שמחון הולך לשמור את גארט, לא קדים אלן בגלל שתי העבירות שלו. מצוותים את עמית שמחון מעמדות 1 עד 5 במשחק הזה הגנתי. ברטלי על הפרקט, ורגס אולי קצת דוחף, גוט, שניים קופצים עליו, נותן את זה יפה מאוד לשיטו, ושיטו מסתובב, ושיטו מחתי, עוד כדור חוזר בהתקפה, אין בסופו של דבר, ורגס תוחף קדימה, ארבעה מול אחד, זה יסתיים עם סקוטי ג'יימס, יו! אופה, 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 בלתי ספורטיבי. נופל שם סקוטי ג'יימס, אחרי העבירה הזו של שיטו, אבל, שים לב, אין עצבים בשתי הקבוצות, לא הייתה פה עבירה מכוונת לדעתי. העבירה בכלל צריכה להיות של גוט. אבל היא לא הייתה מכוונת, פשוט סקוטי ג'יימס קפץ טיפה רחוק מדי מהסל,
כדי לעשות את הדנק שהוא רצה לעשות. גם הנפילה שלו הייתה מפחידה, אבל ראית שני שופטים סימנו באופן אוטומטי, אני ראיתי אותם, לא שאני חשבתי שבלתי ספורטיבית. אם הם הולכים פה, הולכים למוניטור, אני לא בטוח שצריכה להישאר פה עבירה בלתי ספורטיבית, אבל השופטים הם אלו שיחליטו. חיר מואלם וארז גוריון, מבט נוסף. קודם כל העבירה נשרקה לשיטו בכלל על הרגליים. כן, משאירים את העבירה בעינה. לא על העבירה של גוטל, אלא על העובדה שכנראה הכניסה של שיטו בתוך הרגליים של סקוטי ג'יימס הייתה מסוכנת בירידה להגנה. אז שיטו עם עבירה בלתי ספורטיבית, וזו עבירה שלישית שלו, והוא יורד לספסל, וזה לא טוב מבחינת נס-ציונה, כי הוא היה בין השחקן הכי דומיננטי שלה. אז חוזר טל דן, סקוטי ג'יימס עם הנקודה התשיעית שלו כבר. שתיים משתיים, בביקור הזה, והוא בדו ספרתי, שחקן ראשון, בשני הצדדים. ובמקום שנס ציונה תוריד פה לשמונה, זה 12 עם כדור של הפועל חיפה. קדים אלן. יש 6 שניות עד שעון הזריקות, ואלן צריך לשים לב לזה. סוארס מוביל אותו שמאלה, אלן בכלל לא הולך פנימה, הוא פשוט עושה צעד אחד קטן לאחור. שחקן מצוין קדים אלן, לא יציב, אבל זה גם חשוב מבחינת הפועל חיפה שעוד כלי נותן. סוארס, ברטלי, מוציא החוצה לברזילאי, שוב ברטלי, שש שניות, ברטלי לוקח את סמכון, ורגס קופץ שם ויש צעדים. עמית סמכון ממשיך את המשחק המעולה שלו בשני צידי המגרש. הגנה מצוינת, קונגו זה התחיל בעמית סמכון שקיבל את ברטלי, ידע שהוא ירים עליו את הכלייה, יד מונפת למעלה וורגס בא מכל מקום. בוא נראה את, את ההתקפה של חיפה נגד האזורית של נס ציונה. שוב ורגס בחילוף מול סוארס, זה החילוף שהפועל חיפה רוצה ותנסה לנצל. הנה ורגס לתוך הסל, עוד שתיים, כמה נקודות קיבלתי עם סוארס? אני יודע שהיה לנו וניצואלה נגד אורוגוואי, עכשיו ראינו וניצואלה נגד ברזיל. אני הסתכלתי על טל דן וסקוטי ג'יימס בירידה להגנה, המשך יבוא. כן. גארט. אתה שומר אזורית ואתה עובר לאישית, אתה יודע, אפילו לא במסירה הראשונה אז. סוארס, כדור יפה לטל דן, מניח את השתיים, יש גם עבירה. יפה. חיתוך יפה מקו הבסיס, כדור מצוין. הנה פיק אנד רול, גלגול קצר, אספו אותו שני אנשים. אין שום צורך, צריך אחד לאסוף ואחד ששומר שניים. את נס-ציונה קררה חוזר, ברטלי יורד. וטל דן יעמוד על קו העונשין. 46% העונה לטל דן. מהקו, קצת השתפר את האמת שבשבועות האחרונים, היה כבר לכיוון ה-35. עשה 3-3 בשבוע שעבר נגד גלבוע הזה. זה בגלל שזה היום שישי וצהריים. ברגס עם עבירה השנייה. טל דן משלים מהלך של 3. יופי טל. יש לו 5 נקודות. אבל הקבוצה שלו בפיגור 13. ברגס. גוט לא נותן לסמכון לקבל את הכדור, ויש שם עכשיו חילוף, ושוב, ורגס על סואר, איזו מסירה של ורגס. חוגג פה. זה היה בין הרגליים של סוארס או ליד? מה זה, לא שמעתי? זה היה בין הרגליים של סוארס או ליד? אני לא סגור על זה. איזה תיאום. ראית, עמית סמכון לא יכול לקבל את הכדור, אז הוא סימן לוורגס, לך, לך עליי. אז גולן גוט אסף אותו בחילוף, ואז פה, אופה. השחלה של גרגו וורגס. לוקה דונצ'יץ'. ראית את לוקה השבוע? אבל הם הפסידו באותו משחק. הנה דן. הדור הזה יוצא לגוט. גוט מנסה לתקוף שמאלה עם הסבסוב, ושוב ורגס מגיע. הוא בכל מקום הבחור הזה. 3 מול 2, 4 מול 2. ורגס אומר אין לי. חוזר אחורה, בסוף הוא ייקח 3. לא. הנה גוט מחזיר לו, כמעט. גרגו וורגס עם 4 חטיפות. לפעמים 4 נגד 2 יותר קשה מ-3 נגד 2, כי הרביעי סתם סוגר את זוויות המסירה במקום לשמור על ריווח או על טיימינג, לבוא, אתה יודע, בגל השני שנייה, כמו שבועז עיניי המשקיף היה בא
וכולם היו רצים לפינות, אור גורן, עיר הררי, הוא היה מוצא, איתה מרמרזל היה מוצא אותו. גארט מחטיא את הלאה. דיאנטה גארט יורד גם ככה לאט לאט להגנה. גוטי מעברה. עוצר כאן קפת המעבר. ליאור קררה נגלש לגולן גוט. אל דיאנטה גארט ואומר לו, בוא בוא, עזוב את זה. כן, ואנחנו רואים את ההליכה של דיאנטה גארט, לא, לא, לא כתמו שישום. זה נורא מתסכל גם, המשחק כל כך חשוב שאתה לא יכול לתת את מה שיש לך. כי הגוף שלך לא מספיק. לא שם. ובצד שני, הדינמומטר הזה, איך קוראים לו? הוורגס הזה לא מפסיק לרוץ. הנה, עכשיו הוא מפסיק, הוא יורד לספסל, מקבל מנוחה ראשונה למעשה במחצית הראשונה. 25 שניות שם בסוף הרבע הראשון. זה בטל ב-60. תכף הוא יחזור. שוב, סטפ בק, הכדור מקפץ פעמיים, יורד לידיים של דיאנטה גארט. רק תסגור שהוא יצא ב-15. גוט, מאבד. לא. כדור ישראל של נס ציונה. שתי דקות וארבע שניות לסיום המחצית הראשונה. גולן גוט יכניס את זה לסוארס. שלשה מהירה. לא הולכת פנימה. 0-3 לטיב סוארס מחוץ הקשת. עכשיו קדימה אלן עם קררה, אלן מגיע לחסימה, יש שם את החילוף, ועכשיו קדימה אלן ינסה לקחת את סוארס פנימה וצריך לבוא לעזרה. זה משאיר את סקוטי ג'יימס פנוי. איזה חוסר אינטליגנציה. אני מסתכל על טלדן, הוא מסתכל על ליאור לובין, הוא עושה לו לצאת לאופסייד. לא הסתכלתי מה ליאור לובין אמר לו, אבל ענה לו, אבל טלדן קפץ קדימה. סקוטי ג'יימס בגב ההגנה מקבל כדור ענק. הנה שוב, בוא נראה את טלדן. התפקיד של טלדן זה לעשות פייק ובק ולחזור בחזרה אם כבר, ואם הוא הולך כל הדרך מישהו צריך לקחת את הסל של השתיים לאמר על הזריקה מבחוץ. יש לי שאלה, הפועל חיפה משחקת עם סקוטי ג'יימס בחמש, אתה רואה שהפועל חיפה מבחינת לובין הולכת על סוארס כל התקפה, התקפה אחרי התקפה, למה לא לשחק עם טלדן בחמש? וואה, רואים שם את טלדן. התקלת אותי, וואלה, אתה יודע, אני עוד לא נרגעתי מהסמול בולה שראינו, אתה יודע, דרק וויליאמס חמש, מי בחולון שם? חולון ג'ונסון. מה זה? גריס ג'ונסון או חמש. גריס ג'ונסון חמש. שמע, זה אימור גדול של גיא גודס לקראת מחר. הוא הצליח כבר פעמיים עם האימור הזה. גם בגלבוע גליל, אם אתה זוכר, הוא שחק רק עם קייזר בלי זק, וגם נגד השבוע, נגד הפועל תל אביב. שוב, מחר אבל יש שלושה ביגמנים בצד השני, גם בריימו הוא ביגמן. בריימו הוא הכי מפחיד, כי אני חושב שהוא זה שמושך יותר עבירות, והוא זה שגם יכול לשמור בצד השני בחילופים, לאסוף איתו גרדים. גבונו, אני לא בטוח על יכולת ההגנה שלו בחילופים, אני גם לא הייתי, כשהוא בא, שאלתי את השאלה אם הוא מתאים להגנת החילופים, הכניס אותו להגנת החילופים, אני חושב שאיתו צריך לעשות דברים אחרים. איתי סגב כן יכול לעשות חילופים, אבל בהתקפה מצד שני גם גרדים וגם פנימי ומנקו, אני חושב שאת איתי סגב כן יכולים לשמור. אני לא רוצה להגיד קריס ג'ונסון. זה מחר, הפועל חולון נגד הפועל ירושלים. חוזרים לכאן עם דקה ו-35 שניות לסיום המחצית הראשונה ברוממה, כשהפועל חיפה ביתרון C של 17 נקודות. גוט, גארט, פנימה לסוארס, יש לו את צמחון על הגב, ינסה לקחת אותו פנימה, מסתובב ומחטיא פעם נוספת. טים סוארס עד כה עם 6 נקודות, אבל עם 1 מ-5 מהשדה. הגנה מצוינת של חיפה, מכוונת, מתואמת. אביטל. עוברים שם אנדר על אביטל, אבל שוב הוא מקבל את סוארס. ריימן. צמחון מהפינה לשלושה. 20 הפרש, הפועל חיפה, עמית צמחון, נקודות ראשונות ברבע השני. גארט. לוקח את זה לסל, גארט, עוד החטאת לאף שלו. אז אמרנו, ורגס יצא ב-43, אבל גם ברטלי יצא בצד שני. וביום שגארט לא בעניינים וגולן גוט לא מגיע למצבים, ברטלי, עצם הנוכחות שלו מהווה איום. בסווייס עם החדירה, כל הצבע פנוי, והפועל חיפה על 50 נקודות מול 28 בלבד,
והפרצופים בצד של נס ציונה אומרים יותר מאיתנו. הם קצת בהלם פה. כדור אחרון בידיים של גארט מול אביטל, נותן את זה לקררה. גוט מהפינה, מחתי, מגיעה שם של סוארז, והמחתית הזו מסתיימת. הפועל חיפה במרחק 20 דקות מהבית העליון. בינתיים המשחק הזה במעמד צד אחד, ארז. הגנה, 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 אנרגיות, חטיפות, גורמים לנס ציונה לאבד כדורים, לא להיכנס בכלל למשחק שלהם, כל פוזיישן הם... נס ציונה עם אותה חמישה שפתחה את המשחק, זה אומר גארט, ברטלי, גוט, דן וסוארס, גם בצד השני אין שינויים בחמישייה, ורגס, קדים אלן, סימחון, סקוטי ג'יימס, הקלה המוביל, וג'יימס דיקי. עכשיו סוארס, דיקי יוצא אליו, מזיז ידיים כדי לא לתת לו לראות את הסל. עכשיו גארט, אולי נראה גארט אחר במחתית הזו, לא ככה. יאנטה גארט, ללא נקודה, 0-6 מהשדה. הסתכלתי על הגנה של חיפה, מאוד מתואמת, עמית שמחון בא לעזור שצריך, דיקי מטפל עם הידיים נכון, וממשחק המעבר חסימה נמוך לגבוה, טרח אל טל דן. סקוטי ג'יימס עם 16 נקודות, ורגס עם האסיסט הרביעי שלו, יחד עם 4 נקודות וגם 4 חטיפות. גארט עכשיו בורח, הנה סוף סוף הלאפ נכנס לדיאנטה גארט, נקודות ראשונות שלו במשחק. כדור טוב מאוד של טל דן. ורגס, זה לאלן, שמחון רץ על החסימות, קדימה אלן עם הקרוס אובר, ברטלי סוגר אותו יפה, סוף שעון להפועל חיפה, שתי שניות, קדימה אלן חייב לעשות את זה על הבאזר, זה חזק מדי ועכשיו מתפרצת, וברטלי עם שתיים מהירות, כדור טוב של גולן גוט, היתרון יורד ל-20. ברטלי עם 8, הקלה המוביל אצל נס ציונה, עכשיו אחד עושה אומרת, סקוטי ג'יימס מנסה להתרומם מעל סוארס. תשמע, סקוטי ג'יימס, ראינו אותו גם בתחרות ההדבעות, ובכלל אנחנו רואים, הוא אטלט לא קטן, וניסה פה משהו יומרני. הוציא עבירה. גם בריבאונד מקודם ראינו אותו באמת, אתה יודע, אוסף את המנורות למעלה. הגיע מלודיסבורג. הוא היה שם בקדם עונה ולא התחבר. קדם עונה, המון זרים מביאים. יחד עם הוקר. מעניין מאוד, שחקן ש... תשמע, מעניין מאוד למה לא השאיר אותו. בייחוד שאנחנו רואים שהקבוצה הזאת אחר כך הביאה את איתן אפ, ומשחק את סמול בול המון, הוא יכל להוסיף להם מבחינת הממדים האלה. שוב, אנחנו יודעים וראינו גם אותה נגד חולון, שפטריק מחפש דברים מסוימים, אולי משהו הגנתי שלא היה לו שם מבחינת סקוטי ג'יימס. נקודה 17 שלו במשחק הזה. סקוטי ג'יימס עם 12 נקודות במוצע העונה, 25 נגד באר שבע, 17 כאן מול נס ציונה, אחרי פחות מ-22 דקות של כדורסל. ללא ספק הסטרץ' הכי טוב שלו העונה, וזה בא כשעל הספסל יושב השחקן הכי יקר ומשמעותי שהפועל חיפה הביאה מעולם, ויהיו החלטות לא פשוטות בצד של הפועל חיפה עם זה. גוט, פנימה לסוארס, הכדור בורח לו מהידיים, ודיקי חוטף אותו. ורגס, סקוטי ג'יימס מבקש, מקבל, מתחיל לעבוד, מוציא את זה החוצה לגרגורי ורגס. הנה שוב מול סוארס, ודיקי מחטיא את הדנק, לוקח את הריבאונד, גארט חוסם אותו. לא יודע אם יש לנו, אני לא חושב שאת הנתון הזה בפילוח כמו שב-NBA, אתה יודע ששחקן שומר על שחקן, מה הוא עושה? אנחנו רואים את זה הרבה עם דני. אני לא חושב שסוארס הצליח לעצור אף שחקן הערב. איזה יופי. קדימה אלן מחתים מתחת לסל. אני מסתכל דווקא על ורגס, ההתקדמות שלו תוך כדי עונה לשחק את סגנון המשחק הזה, לחלק את האסיסטים האלה בתנועה, בשטף. אתה זוכר איך הוא משחק עד היום? מכדרר, מכדרר, נכנס, יוצא החוצה, חוזר. טרח, נוגע כל הזמן בכדור, מה זה הזריקה הזו? כל ההתקפה הזו של נס ציונה לא הייתה חדה. שוב ורגס. ג'יימס. קדימה אלן. תכף נראה, תומר לוינסון עולה לראשונה אצל נס ציונה.
ג'יימס מחוץ לקשת, הנה השלשה הראשונה שלו, והראשונה שהיא לא של עמית סמכון, בצד של הפועל חיפה, זה 25 הפרש, ועוד תצוגה של סקוטי ג'יימס, ועוד עיבוד כדור, ועוד מתפרצת, סמכון, מקפיץ את זה לג'יימס! וואה, זה יכול היה להיות משהו מדהים, זה הסתיים באסיסט. פסק זמן ליאור לובין, הקבוצה שלו פה מתפרקת, יותר נכון, הפועל חיפה מפרקת. תשמע, איזו התלהבות, איזו התלהבות. רק להסתכל על היציע, על הקהל. איזו אווירה יש פה היום. תראה את סמכון אבל. עכשיו, זה היה מול את מהלך העונה, כן? לא ספר, אתה לא עשית. הוא היה טיפה רחוק מהסל, ממש טיפה. סקוטי ג'יימס עם אסיסט שלישי, יחד עם 5 ריבאונדים ל-21 נקודות. עכשיו אנחנו תכף נראה את תומר לוינסון, לפחות ככה היה לפני פסק הזמן, שהוא יחליף, אני מניח, את טלדן, או שאולי יחליף את סוארס? מלי, במשחק שהוא לא שיחק טלדן בירושלים, לוינסון עלה כבר די מוקדם. 15 נקודות מעיבודי כדור, לעומת אפס של נס ציונה. עכשיו, על 10 עיבודים 15 נקודות, זה נתון יפה מאוד מבחינת של הפועל חיפה, ניצלה את כל המתנות שקיבלה הערב. בוא נראה עם איזו חמישייה חוזרת נס ציונה, חוזרת עם טישמן לוינסון, ברטלי, סוארס וגוט. אז גם גארץ וגם דן יורדין לספסל. ודווקא שיטו שהיה אקטיבי. אבל מה, בגלל השעות שעברות שלו לא מחזיר? אני לא יודע, כי דיקי בצד שני נותן מימד. אתה רואה, הוא מטפל בפיק אנד רול נכון, הוא רץ את המגרש, הוא מכניס אנרגיות, הוא מדבר מאחורה בהגנה. תשמען. עם השלשה מהספסל בחוץ, סוארס עם העבירה על דיקי. העבירה השלישית של טים סוארס. עכשיו למרות את האווירה הזו של אוקיי, נס ציונה יורדת לבית התחתון, נס ציונה צריכה, יש לה פה עוד מאבק להיכנס לפלייאוף בסופו של דבר, זה לא שהיא פתוחה בתוך 8 הראשונות. נכון, יש עוד 5 משחקים בבית התחתון. ג'יימס קדימה, אלן רוצה עוד אחת, לא הפעם. סוארז מוציא עבירה מדיקי, וגם דיקי עם עבירה שלישית. צריך לדעת להימנע מהעבירות האלה. אמרת שיש לו נטייה להסתבך בעבירות, אז הנה וויל ריימן. תשמן, סוארס, דיקי יוצא אליו, ברטלי, ורגס שם יד מאחור, זה עולה לו בעבירה, כמעט עוד חטיפה. מה, ורגס זה אשכרה כמו ההוא שמתחיל חזק, ומגביר ומגביר, הוא מרביץ עוד יותר חזק. תראה איך הוא רודף אחריו וטרח ונותן את הפצצה, ואל תחשוב בכלל שיש לך צ'אנס לחזור ולהרים נקודות, אנחנו נפוצץ אותך בכל יציאה. ככה משחקים במשחק שאין ממנו חזרה. די, דיקי יורד עם 3 עבירות, ריימן חוזר, גם ורגס כאמור עם 3 משלו, שאנחנו 5:59 לסיום הרבע השלישי. וורגס עכשיו מעודד את נער המגבות, או הניגובים. וגולן גוט אומר, רגע, תן לי עוד קצת, אני צריך עוד רגע. חשבתי שהם רוצים כבר לברוח מהאולם הזה, הם רוצים להישאר פה. ארבע עשרה שניות על שון הזריקות, תשמן יכניס את זה. לברטלי. סוארס מזיר לברטלי, סוארס בורח החוצה, עוד חטיפה של הפועל חיפה. סמכון תן את זה לקדים אלן. איזה ידיים, איזה אקטיביות. אתה יודע, מדברים הגנה, עבודת רגליים, תסתכל על עבודת הידיים. ריימן לוקח את סוארס, נחסם, עבודה טובה של הברזילאי במקרה הזה. כן, אבל הוא פתח לו, אם הוא היה מסיים אחרת עם יד ימין רחוק ממנו. ברטלי, טישמן, גוט, פנוי, קצר. יחתי, אבל זו טעות של עמית סמכון. איזה סיבה יש לך לרוץ לטישמן? עשה פייק קטן,
ותחזור. על קו המסירה אתה גם חוטף את המסירה הזו. עברה עכשיו של סקוטי ג'יימס. עברה שנייה. הנה ברגס מקבל את המנוחה. ספנסר וייס על המגרש. מרגיש מספיק בטוח חסין ב-28 הפרש, הוא יכול לתת לברגס 3 דקות על 3 עבירות, לא? יש לו לנוח, יש לו מכבי תל אביב בשבת. כן. ברטלי לסוארס, גוט מנסה להשתחרר, וייס רודף אחריו, סוף שעון, גוט, מאחתי. יש ריבון התקפה של סוארס, אין לו נקודות, ובסוף זה בידיים של סקוטי ג'יימס. אלא גם הכדורים האלה לא נכנסים פנימה, איבדו את הביטחון לחלוטין. שמחון, הטיית קליעה, 2 נקודות, 30 הפרש לזכות הפועל חיפה. יאללה, איזה שחקן אחר זה עמית שמחון, אתה יודע, שדברים סביבו הוא חופשי ובטוח, ראינו את זה באילת ובמכבי חיפה. עוד איבוד, גוט מקפיץ לעצמו על הרגל, ברטלי יוצר את קדימה אלן בעבירה. ליאור קררה יעלה עכשיו, יחליף את גוט. הוא מתקשה לסמן שחקן אחד בנס ציונה שנמצא קרוב למה שאמור להיות ברמתו הרגילה, ארז. וגם מעבר לרמתו הרגילה, זה הכדור שלג הזה, כל אחד מנסה לבד. אתה רואה, הנה גולן גוט עכשיו הכריח פעולה, אז ברטלי לא אהב את זה. גם לובין לא אהב את זה. קדים אלן מול סוארז. ג'יימס רוצה את הכדור, אבל אלן אומר, עזוב, תן לי לקחת אותו לבד. צעדים. צעדים. איבוד כדור שישי של הפועל חיפה. תשמע, תחת הלחץ של שמחון. ברטלי. לוינסון. שוב תשמע. מול ריימן עכשיו. 8 שניות על שון הזריקות. תשמע, עם זריקה מחצי מרחק שלא נכנסת. עוד ניסיון לנס ציונה דרך ברטלי. וייס מגיע לדאבל אפ, לוינסון תוקף, לוינסון, עבירה של ג'יימס שככה, אני חשבתי שאולי הוא צולע, אבל הוא בסדר. מאוד בתואמים הפועל חיפה, קודם כל בחילופים האוטומטיים פעם אחת, פעם שנייה הביטחון שאלעד חסין נותן להם, הוא החליף עכשיו קדים מילן, הלך לשמור את קררה, הוא סומך על ספנסר וייס שינטרל את, לא את אוכנבוים, את ברטלי. האוהד מספר אחד? יש פה את רני כהנה, רני כהנה פה, זה ממקימי הפועל חיפה, הוא מספר אחד. בוא נלך הלאה, ואתה רואה שבסוף שעון הם באים להוציא את הכדור ניכר דומיננטי עם פולי רוטציה מלאה, וזה דברים שאתה מתרגל, זה לא דברים שאתה ממציא. תראה, אנחנו מכירים את אלעד חסין, ובטח בקבוצה הזו עוד החטאה מתחת לסל הפעם של קררה. הוא רוצה לנצח משחקים בהגנה, קדימה אלן, עם הלאפ. יופי של מתפרצת של הפועל חיפה, ולא בפעם הראשונה במשחק הזה. אלן עם 11 נקודות. טישמן, סוארס מעל סקוטי ג'יימס. שם את השתיים עכשיו. איך יותר נוח לו כאן מאשר מתחת לסל. 2-7 מהשדה לסוארס. 8 נקודות. אלן. בוא נראה אותו מול לוינסון. עובר בקלות, מסיים ביד שמאל, מחדיר ומתקן את עצמו. ראשונה לכל כדור הפועל חיפה. טישמן, לא מצליח להחזיר. סקוטי ג'יימס, מתקרב אל האוהדים. שיטו, ייכנס במקומו של סוארס. שלוש עבירות היו לשיטו בקצת פחות משבע דקות במחצית הראשונה עם 4 נקודות גם. עכשיו שיטו, ריימן מגיע מאוחר, זה עולה לו בעבירה. אז שיטו יגיע לקו, גם שיטו לא קלה עונשין גדול, 41%. הנה, תת לו 3 דקות. אמרתי לך, מרגיש פה את ההתרופפות.
עכשיו נשחק בן ורגס לקדימה. תראה, היא תקבל לפועל חיפה את מכבי תל אביב, כשהיא, אתה יודע, כל כולה יש לה וילרבן, ואז שבת, ואז גלבוע, ואז ברצלונה ביום חמישי. ואיך שהיא נראית הערב, הפועל חיפה, אתה יודע, יכולה לעשות צרות למכבי תל אביב. קודם כל בוא נראה את המבחן של הפועל חיפה, אחרי שמצליחים להביא לפה 2,500 איש, בוא נראה אם מצליחים להביא רביעה חמישייה פה במוצאי שבת נגד מכבי. אני חושב שלשחקנים האלה מגיע, אתה יודע, שחק פול אאוס פעם אחת. שמחון, מגלגל פנימה, מגיע ל-15 נקודות. הפול האוסים היחידים כמעט שאני ראיתי היו בדרבי נגד מכבי חיפה, גם בלאומי. לא משנה בדיוק, רציתי להגיד לא משנה באיזה ליגה. כן. קררה לשיטו, ורגס בעזרה, חטיפה מספר 6 של גרגורי ורגס. יאו ערבי, תראה טורבו. הנה ורגס עכשיו נותן אסיסט לריימן, ויש קבוצה אחת שיש לה 70 נקודות, לשנייה 35, זה פי 2. תראה את השמחה ואת הקהל, לבוא למשחק קובע שכזה. זהו, הכל מתפוצץ פה. מתפוצץ ובמעמד צד אחד, ביטלו אותם לחלוטין. פסק זמן של ליאור ליובין. סקוטי ג'יימס הוא המצטיין עד עכשיו, כמו בשבוע שעבר, 21 נקודות, תראו את האחוזים, 8 כדורים חוזרים, 3 אסיסטים, פלוס 30 בדקות שלו על המגרש, פנטסטי. תשמע, אני זוכר את המשחקים הראשונים, ואתה זוכר? התלהבנו ממנו. התלהבנו, וגם הייתה פה איזו תחרות קטנה, כי גליל עליון למעלה שם, בכפר בלום, רצו אותו, והוא עדיף את העיר הגדולה, והייתה איזו תחושה ש... אתה יודע שיש פה איזה גניבה, אבל הייתה איזה נפילה תוך כדי העונה, ואז הפועל חיפה הרגישו שהם רוצים להביא עוד איזה פורוורד, 4-3-3-4, ודווקא שדילן הגיעים, דילן, נכון? ג'יימס... אניס. אניס, דילן, דילן, זה אח שכן. הבנתי, הכל הבנתי. כן, כן, הכל מורבב אצלי שם, מרוב השמות, פתאום הוא הגיע, והוא לא שחק שני משחקים. אז הוא מתפוצץ עכשיו, אני חושב שאלת חסין צריך להישאר עם הפורמט הזה. ברטלי. כדור הזה מגיע לקררה ויש עבירה של אופק אביטל. מעקב סיים ברשותך. גרגורי ורגס משווה את סי הקררה שלו בישראל עם 6 חטיפות. סי הליגה בכל הזמנים הוא 8, שייך לרביב לימונד. ואתה יודע, ורגס ישחק פה עוד קצת. לא יודע עוד כמה, אבל אולי, אולי. אנחנו צריכים לייצר לעצמנו אתגרים, יש פה עוד 11 דקות ו-44 שניות, כשזהות המנצחת, אני חושב, למרות... 35 נקודות של וושינגטון. אני שידרתי משחק לפני שנתיים של טורונטו נגד שיקגו, אני חושב... וושינגטון עכשיו... לא, אבל זה לא היה ברבע, זה היה מחצית. אבל היה משחק שהיה דומה מאוד, 30 הפרש, וטורונטו חזרה, היה אפילו לפני הקורונה. יש תקדימים נס ציונה. אבל צריך טפירו אחד. צריך גם טפירו כאן. ורגס. 4 שניות ראשון הזריקות. ורגס על לוינסון. איזה ערב יש לו. גרגורי ורגס. וינטג' ורגס. ברטלי. מוציא את זה החוצה לקררה. לוינסון. לוקח שלשה משלו ופוגע תומר לוינסון עם סל שדה ראשון מביא את נס ציונה ל-40 חגיגה באדום ביציעים פה ברוממה וחמש שניות נותרו לסיום מהרבע השלישי. אופק אביטל
מחכה כאן לניגוב הפרקט לפני שיהיה אפשר להמשיך את המשחק. ריימן היה לפרקט, עבירה טכנית לוויל ריימן על פלופ. כבר הורחק העונה וויל ריימן, אפילו לא מזמן. ברטלי ייקח את זריקת הבונוס הזו. ריימן שואל כאן, הוא אומר, רגע, אוקיי, עשיתי פלופ, אבל בדרך כלל עושים אזהרה לפני שאני מקבל טכנית, והפעם אמרו לא. אז פירמון אומר לו, אולי אתה לא זוכר, אבל כבר הזכרתי לך, כבר עשיתי. הנה רני כהנה, חוזר למגרשים אחרי תקופה לא פשוטה עם הקורונה, הוא אמר, חודש וחצי הוא לא היה כאן. אז טוב לראות אותו שוב ביציעים, ונראה אותו, אני מניח, עד סוף קורונה. קודם כל, הפועל חיפה זה רני כהנה, התחיל את דרכו פה. אביו היה מזכיר הפועל פה, במגרש הפתוח ברחוב הפועל, אם אין פה דורות. ארבע שניות בין השעונים כדי לסגור את הרבע. תשמע, נסתובב על ורגס חזק מדי, סקוטי ג'יימס. עוד ריבונד אחד בדאבל דאבל. ג'יימס עכשיו לוקח את זה קדימה. ברטלי יוצר אותו בעבירה, ששווה שתי זריקות לסקוטי ג'יימס. שש משבע מקו המשין לג'יימס הערב. מגיע ל-22 נקודות. שתיים משתיים לג'יימס. כדור אחרון ברבע השלישי יהיה של נס ציונה עם ברטלי. ורגס מגיע לדאבל אפ, קררה, מחזיר לברטלי, לוינסון, קצר, ריבאונד פנסר וייס, דורך בחוץ, אבל הזמן ברבע הזה מסתיים, 75-41, זו איננה טעות כתיב, זו תוצאה אחרי 30 דקות כאן ברוממה, שהפועל חיפה רק משתבחת מרבע לרבע. 13 נקודות רבע ראשון, 9 רבע ש... גארד חוזר עם קררה, לוינסון, טישמן וסוארס. בצד השני ורגס, אביטל, ספנסר וייס, ריימן ודיקי. זה שר מגיע פיק אנד רול גארד לגארד להביא טישמן עליו. וייס עכשיו עם החדירה, מוריד לדיקי ודיקי מנסה להטביע על סוארס. עכשיו מה אהבתי בתנועה הזאת? אתה יודע, ישנם את המאמנים שעומדים, מסתכלים איפה המאצ'אפ, עוצרים את הקבוצה שלהם וקוראים למישהו לבוא. פה זה תוך כדי התנועה. בא ספנסר וייס מלמטה, בזיפר הזה עם טישמן. זה משהו מובנה שיש לך בתרגילים כבר, עם קוד אתה מסמן ואתה מביא את החילוף לבד. ויש המשכיות, ויש תנועה, ויש שטף. עבירה רביעית של סוארז, דיקי עם הנקודה העשירית שלו. שומר על 100% מקו המנשין, 4-4. הראשונה שלו מהקו, נסטרנקו שנמצא עם הבגדים לבוש אבל לא שיחק הערב. זה התרחיש הטוב ביותר שאפשר לתת לשחקן פצוע לנוח במשחק הזה, ואתה יוצא ממנו בלי שום בעיה. יש לו את זיזיץ' וריינולדס או אחד מהם במוצאי שבת הקרובה. דיקי קולט עוד ריבאונד השביעי שלו. וורגס, אביטל מחזיר את זה לוורגס. הולכים לדיקי על לוינסון עם הפנים לסל, עכשיו חופר לאחור, מסתובב ומסיים עם עוד שתיים. מה
הייתה התוצאה בבאר שבע השבוע? 80-53. אוקיי. שבוע טוב של הפועל חיפה. לוינסון, הפלוטר, מקפץ 3 פעמים ונכנס פנימה. 6 נקודות ללוינסון מהספסל. בטלות מול פיגור 35 כמובן. ריימן. נסה לקחת את לוינסון פנימה. ספנסר וייס. עוברת קררה, מוריד את זה לאביטל, עוד מסירה לוורגס, וקררה עכשיו עם היד. היה צריך לזרוק וורגס. לפעמים הוא לוקח זריקות לא טובות, אבל עכשיו... מה, זה מסר גדול של הפועל חיפה, בואו לא נשכח. ניצחה פה את הרצלי אחרי הגביע שלה, נכון, אונוואקו, עבירות, אם אתה זוכר, ניצחה נקודה הפרש. הנה עוד עשיש של וורגס, לוויל ריימן. ורגס על 7 נקודות, 6 אסיסטים ו6 חטיפות. חוסר תאום. חוסר תאום בין תומר לוינסון לסוארז. כן חילוף, לא חילוף. תשמן. ריימן וורגס. 10 שניות הראשון הזריקות, וורגס נשלח לכיוון החצי, ועכשיו הוא עם העיבוד. מקבל שם איזושהי מכה באזור העין. כמעט חטיפה של אביטל, תשמן לגארט. לא הערב שלו, בלשון המעטה, דיאנטה גארט. עכשיו עבירה של דיקי מתחת לסל, עבירה רביעית. תשמע, מילה טובה גם לשופטים, אין. זה משחק לכאורה קל לשיפוט, אבל גם במשחק קל לשיפוט שמתפתח ככה, אתה יכול, איך אומרים, להסתבך. יאללה, העבירו אותו חלק, זה בכלל לא, לא הסיפור, הסיפור זה האינטנסיביות של חיפה. אביטל עם שתי עבירות שהוא סופק בדרך, גם מלוינסון וגם מקררה. בסוף קררה, לוינסון הוא זה שמקבל את העבירה. ריימן ימי ורגס חותך שם בין 3 כתומים. כדור פוגע בברך של דיקי ויוצא החוצה. שבע דקות אחרונות, 80-45 לזכותה של הפועל חיפה. סוארס וריימן בהתקלות, וגם וויל ריימן עם עבירה רביעית. סקוטי ג'יימס ייכנס עכשיו במקומו. קדימה אלן יחזור, ועכשיו ורגס ירד, ולא בטוח שנראה אותו שוב על הפרקט. גרגורי ורגס בגיל 36, אבל המנוע לא מפסיק לעבוד. תשמע, יש פה המון סימנים טובים בהפועל חיפה. אתה זוכר את המשחק עם הפועל ירושלים שקדימה אלן נפצע ובמחצית קיבל זריקה, זריקה לא קלה בכדי לשחק. אתה מבין שיש פה מחויבות, שיש פה איזשהו חיבור. ברור שבכדי... עזוב רגע, יש עוד 5 משחקים ואתה לא יודע איזה מקום הם גבירו. 6, 5. אופה, אופה. דיקי וסוארז משהו. אבל אם הם רוצים לעשות משהו יותר גדול, לעבור סדרה, אז צריך לדעת לנצח גם בחוץ משחקים. דיקי אומר הכל בסדר, אחרי שהוא עבר ודיבר, אמר לסוארז את כל המילים שהוא מכיר בכל השפות. עכשיו הוא ירד לנוח, דיקי. יחליף אותו עמית שמחון. דיברת על להשאיר את המשחק רגוע. מאוד רגוע נראה דיקי. למה זו לא טכנית? למעשה. ואז הוא יורד להגנה וממשיך. נכון. אחד המשחקים היותר טובים שראינו מדיקי העונה. אחד המשחקים היותר טובים שראינו ממנה העונה. 12 נקודות, 7 כדורים חוזרים. ועכשיו דיון בין השופטים על מה שראינו כאן. אוקיי. האם אפשר לתת עבירה טכנית לשחקן שירד כבר לספסל? יאללה.
עכשיו הוא ירד כבר, העבירה הטכנית תהיה לכיוון לספסל של הפועל חיפה? יש לי תחושה שמישהו סימן להם מהיציאה שעודד אלפרין אומר איך זה לא עבירה טכנית. אחרת אני לא מבין, מה נזכרו עכשיו? תגיד, חשבתי שהם ויתרו כי הם רוצים לגמור את זה. אם דיקי מקבל עכשיו טכנית, הוא סיים את המשחק, זו החמישית שלו. מעדיפים להשתיק את האירוע השופטים. ש-35 לסיום, היתרון של הפועל חיפה עומד על 35 נקודות, 80-45. שמחון עכשיו אביטל קדימה אליהם, עוצר מחצי מרחק, זה קצת חזק מדי. תשמען רצה לשלוח את גארט, אבל ראה שיש הפסקן שמחסה אותו. תשמען קררה מסיר את זה לתשמען. 7 שניות על שון הזריקות, תשמען עובר את סקוטי ג'יימס, מניח 2 יפות. משחק פחות טוב שנמרוד תשמען, עד עכשיו שיווחנו אותו בכל הזדמנות. לא הרבה קבוצות יש להם את הבקה פוינט גארד הזה שבא ומרים את הרמה ומנוסה ויודע את המשחק. ספנסר וייס פנוי, הכדור שלו הולך הצידה והחוצה. גארט מוציא ללווינסון, שיש שם שחקן פנוי למעלה, זהו שמחון, הוא מקבל את זה, מניח ליאפ, שום בעיה. ספנסר וייס עם האסיסט החמישי שלו. בסדר גמור ספנסר וייסר, בסדר גמור, בתוך השטף, במשחק, בפרגון. תגיד לי שחקן שלא היה טוב היום בהפועל חיפה? לא, בסדר, אבל אתה יודע, ספנסר וייס, הציפיות היו גבוהות ממנו, לא תמיד קיבלו את זה, אבל היום יש תחושה שהוא מסק את המשחק נכון. שמחון מהפינה, קצר. דיאנטה גארט עם 2 נקודות ואחת מ-9 מהשדה. קררה מקפיץ את ג'יימס, נעשה עם הלוח, הזווית לא מספיק טובה, וסקוטי ג'יימס עם דאבל דאבל, 23 נקודות ו10 כדורים חוזרים. אתה יודע מה חסר עוד לסקוטי ג'יימס פה? איזה דנק כזה, שאתה יודע, שיעשה את ההיילייט של סוף המשחק. איך אתה בכוח לוקח אותי לערב האולסטאר, לצורי האולסטאר? איך אתה לוקח אותי? עכשיו גארט מוריד לקררה, מחטיא את עליה ביד שמאל. ערב בלהות של נס ציונה. והנה זמן הילדים, שמול ובן ארוש ייכנסו, יחליפו את סקוטי ג'יימס וספנסר וייס. וסקוטי ג'יימס מבקש מהקהל להתעורר, הוא זה שהתעורר. 23 נקודות ו10 ריבאונדים, יחד איתו ספנסר וייס, גם כן במשחק מצוין. זה משאיר 4 דקות ו20 שניות ליותם שמול. אלן מול לוינסון, שמחון מול עידן פז שעולה לראשונה גם כן בצד הכתום, גם גוט חוזר. שמחון לוקח את זה לסל, אבל טישמן חוטף את המסירה שלו לכיוונו של אופק אביטה. ברטלי, איזה יופי, איזה יופי, שם את, דחף את הכדור פנימה כדי להשיג יתרון בצעד הראשון. מעט מדי, מאוחר מדי. אביטל רוצה לקחת את לוינסון פעם אחת, פעם שנייה מוציא לשמחון, מחזיר לאביטל והולך החוצה. עכשיו גוט וקדימה אלן אומר, אתה לא תעשה פה סל, אתה רוצה, זה יופי, לא תעשה עליי סל. אהבתי את זה, כל הכבוד. גם ב-25-30 מפרש, אין סל קל, והולכים לנסות ולחסום, ולא כל ניסיון חסימה או עצירה זה בלתי ספורטיבי. עוז לוי עולה על הפרקט,
במקומו של עמית שמחון, גם בצד השני, הולכים עמוק לספסל עם להב אקרמן ועם תומר זלמנסון. אקרמן חריג הגיל של קבוצת הנוער של נס ציונה, ותומר זלמנסון, אחיו הצעיר של עידן. גוט עם אחת משתיים, קח את הריבאונד של עצמו, שם עוד שתי נקודות. אז למעשה מה שקורה עכשיו בעקבות הניצחון הזה של הפועל חיפה זה שני דברים. אחד, היא עולה לבית העליון. דבר שני, יהיה לא רע בכפר בלום, אני חושב, ביום ראשון. גליל עליון נגד הפועל תל אביב, ונצחת ממשיכה הלאה. המפסידה הולכת ומצטרפת לנס ציונה. אתה יודע מה חסר לי בכפר בלום? מה? אתמול ראיתי גם בגולד. אוקיי. היציאה בצד השני. קודם כל, אולי הפתחות. לא יפתחו אותו, זה משהו בטיחותי. אני הייתי גם במשחקים הבטיחותיים, כשהיו צריכים לעלות ליגה, היציע נפתח בצורה אחרת. הוסיפו כיסאות, אני ראיתי כבר שכל הכרטיסים נמכרו. אז קודם כל, אוהדי הפועל תל אביב יושבים כנראה מלמעלה, ביציע למעלה. האם יפתחו את השורות למטה? אנחנו נגלה ביום ראשון. אבל בכל מקרה, משחק מאוד מאוד חשוב. לשתי הקבוצות הללו על המקום השישי והאחרון. חדירה יפה, אבל חסימה לא פחות יפה של גולן גוט. עוצר שם את יותם שמול עם שנייה וחצי. אמרנו את זה כבר, זה מדהים. הפועל תל אביב סוף סיבוב ראשון מבטיחה את המקום בגביע, עכשיו היא עומדת בעוד אתגר, סוף סיבוב שני להבטיח את המקום בשישייה. קדימה לנו עם השלשה הזו מהפינה, מגיע ל-16 נקודות, תרב אסיים גם את חלקו במשחק הזה. עכשיו גוט בורח שם. אופק אביטל עם השלשה. ריבאונד אצל שמול עכשיו, יצא קדימה. אביטל. דקה ו-45 שניות לסיום הרבע האחרון, לסיום המשחק הזה. קצת חיוכים. זלמנסון מוציא את העבירה. שוב קדים אלן, לא מבטר, לצעיר, למבוגר, לרוקי, לווטרן. הנה, עכשיו קדים אלן, כבר לא יוכל לעצור אף אחד יותר, הוא יורד לספסל. עוד אחד ממצטייני הערב הזה, חיבוק אמיץ עם ורגס. ובסופו של דבר, האימור הזה של הפועל חיפה על קו אחורי אחר של ורגס וקדים אלן הצליח. הם בתוך הבית העליון. אז קודם כל אתה זוכר, היה פה בשנה שעברה קיינן אבנס שהם לא יכלו להחזיק, וסיגרס שהם ויתרו ועבר לרעננה, ובוא נגיד נשמעים קולות של אכזבה מבחינת סיגרס, ש... איך אומרים, לא חידשו לו את החוזה, לא השאירו אותו, רעננו, הלכו, סיימים את העונה מצוין, תראה, ניצחו פה, אמרנו, הרצליה, ירושלים. סיפור מה יהיה בחוץ. שמול עם הסבסוב, שקה קשה. פס דוחף קדימה. אקרמן על הריבאונד. אקרמן עם הנקודות. פחות מדקה לסיום, רק כדי לקבוע כאן את תוצאת המשחק. הזהות המנצחת ברורה מאז הרבע הראשון. הנה עוז לוי הגיע לסל, ריימן מנסה לתקן אותו, מוציא לשמול וממנו לאביטל. שמול רוצים שיקלע, כמעט. עוד ריבון הנקפה של ריימן. ה-
תשמע, הספסל שפה של הפועל חיפה חושב שזה צמוד. הנה אביטל, בחוץ, ריימן, ריבון, התקפה שלישי, ועכשיו גולן גוט מגיע כדי לעשות עבירה. עבירה שהייתה לתת. עכשיו הפועל חיפה צריכה לעזוב, לשים את הכדור על המגרש ולהמשיך הלאה. ריימן מסתכל על השעון, אופק אביטל אומר לו עזוב, ובכך זה מסתיים. הפועל חיפה מביסה את נס ציונה 88-57. הפועל חיפה מבטיחה את מקומה בבית העליון בין שש הראשונות של הכדורסל הישראלי, וגם עושה צעד גדול לעבר השתתפות באירופה בעונה הבאה. ניצחון ענק של חיפה, מהרגע הראשון לא הוטל כי הוא זה בצל שספק, התנפלו עליהם, עבר כזה.